ערב טוב עם ישראל היקר, אנחנו כאן עם האולפן הפתוח, תוכנית ראשונה לשבוע הזה, כאן מתל אביב, כיכר רבין, אותה כיכר שאתמול היו כאן לא מעט כאלה שאפשר לומר ככה, הפרו את הוראות הקורונה, אחר כך נעסוק גם בזה, כמובן האולפן הפתוח עם הסרטונים שלכם, התגובות שלכם, הכי פשוט להיות בקרבת העם, עם ישראל, מחוץ לאולפן, הכי תענוג, הכי כיף, הכי נוח, הכי נכון. עורך דין יורם שפטל, ערב טוב. אכן, זה ממש אולפן פתוח. כלומר, אנחנו יושבים באוויר, בכיכר רבין, בסמוך למזרקה המפורסמת. מזג האוויר מצוין. בכלל, אני מוכרח לומר שהשנה, הקיץ, לפחות עד עכשיו, ממש לא נורא. אני לא זוכר קיץ שבאמצע יולי אתה יושב בערב ואתה לא מזיע כולך מלחות. פה יש רוח קרירה ונעימה, ממש נעים, יותר נעים מה שבאולפן. כן, נעים, נעים להיות קרוב לעם ישראל. עורך דין אביחי חג'בי, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לצופים. כיף, כיף לרדת לשטח. גם אנחנו פה בכיכר רבין עוברים, אומרים לנו, אנחנו צופים בתוכנית שלכם. יש אנשים, יש גם בשטח פה, מבינים שאנחנו, מה שנקרא, התוכנית של העם. כן, הערוץ של העם, צריך לומר, לא כתוכנית של העם, אבל אתם יודעים, אני מסתכל כבר על התגובות, אז אורית לוי ויפעת קלף, ועוד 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 ועוד, תסתכלו כאן המון תגובות, מה כותבים לי? מה כותבים? כיכר מלכי ישראל, זה תמיד קורה, שאתה אומר כיכר רבין, אומר לך כיכר מלכי ישראל, אז כיכר מלכי ישראל ששינתה את שמה לכיכר רבין, לזכרו של ראש הממשלה שנרצח, צריך לומר גם את הדברים. ששינו את שמה. כן. היא לא שינתה את שמה לבד. טוב, אז חברים, יורם, אתה לא היית כאן אתמול. אני לא הייתי כאן אתמול. למה? וגם לא התכוונתי להיות כאן אתמול, כי אתה יודע איך אומרים, במושב ליצים לא תשב. קל וחומר, יחד עם הספסוף, לא תחבור אליו. כי מה שהיה פה אתמול, זה מופע הספסופי, ששמע נאומים, ש90% מהדברים שנאמרו שם הם שקר אחד גדול, שכל המדינה בפשיטת רגל, שכולם קצת רעבים. דרך אגב, אנחנו עשינו פה סיבוב מסביב לכיכר, וראינו מה שנעשה בבתי הקפה מרוב זה שכולם כן, רעבים. כן, אבל אפשר לא לומר שיש אנשים, יש המון אנשים במצוקה, זה נכון, מצוקה אבל כלכלית, אני גם מבטיח, אני מפסיד כסף, אני כולם מפסידים. מבטיח לך, אני מבטיח לך שאלה שבמצוקה לא היו כאן, ומי שהשתלט כן, התקילו כאן כמה ופתאום ראו שהם קיבלו כסף. גם כן. מיד לאחר האירוע הרשמי, פה התחילה השתוללות ברחובות שמסביב. האנרכיסטים ניסו, כמו בכל הפגנה, עם די הרבה קהל, והיה פה די הרבה קהל, כמובן לא 100,000 כמו שמספרים סיפורי סבתא, אבל כנראה שהיו פה 10,000 איש. כ-10,000, כך אומרים. נכון, כן. היו כ-10,000 איש, ושוב, כרגיל, אנרכיסטים ודומיהם ניסו לגנוב את ההצגה ולהשתלט עליה בבריונות ובפראות ובחסימת כבישים ובאלימות וכיוצא באלה. וכמו שאמרתי, מקומי לא יחד עם הסוף כזה. אביחי, יורם, צריך לומר באופן ברור, זו הייתה הפגנה פוליטית. אין קשר בינה לבין הקורונה לחלוטין. אתה רואה את השלטים, אתה רואה את הסיסמאות שהיו פה, זו הייתה הפגנה פוליטית. אין קשר בינה. ניסיון לחזור לימי רוטשילד העליזים. נכון, ועדיין מה שהיה פה זה פשוט חוסר אכיפת חוקים. אני הייתי מצפה או הייתי רוצה לשלם המון כסף לראות מה היה קורה פה עם המשטרה, אם למשל זו הייתה עצרת של חרדים שרוצה להתפלל איזושהי תפילה לרפואת עם ישראל ולרפואה ולחלופה של המגפה. איך היו אוכפים, מה היו עושים, איך היו מתנהלים מול המפגינים. אבל כשאנחנו ראינו את התמונות שהיו פה אתמול, תמונות שבו אני אולי 10% מתוכם, אולי 20% נמצאו עם מסכות עליהם, היה, לא היה פה שמירת מרחק, אבל מה, בואו תראו היום את התקשורת, כשיש עכשיו הפגנה בירושלים, תראו איך המשטרה מתנהלת, באיזה עוצם, באיזה כוח יד, ואז אנחנו מבינים את האכיפה הבררנית שיש פה. תראה, צריכים לומר שהיו פה גם כמה אנשי ימין שבאו למחאה, מתוך מצוקה אישית שלהם. אמרו גם היום, גם אתמול ראיינתי ב-04-04, אחד מהם שאמר לי, באתי למחאה הזאת,
מתוך ירון אויכמן קראו לו, אם אני לא טועה. באתי למחאה הזאת בגלל שיש לי עסקים ויש לי זה, אבל כשהגעתי לכאן ראיתי שלטים של חדש, של מרץ, שלטים נגד ראש הממשלה, קריים מיניסטר ועוד ועוד. הבנתי שוב שזו מחאה עצמו, לקחתי את הרגליים והלכתי הביתה. זה נכון, ודרך אגב שוב, אין ספק שמבין 500 אלף העצמאים במדינה, כלומר 500 אלף עסקים, שדרך אגב זה מספר עצום למדינה של 9 מיליון, שיש בה 500 אלף עסקים קטנים, זה בלתי נתפס אפילו. קפיטליזם במובנו הכי נפלא. אין ספק שמתוך 500 אלף העסקים יש לא מעט עסקים, אולי ניתן למדוד אותם אפילו בעשרות אלפים, שנכנסו לקשיים שלא באשמתם, לא בגלל ניהול כושל, אלא בגלל הסגרים והגבלות והתו הסגול וכל מה שמסביב. זה נכון, אבל לצייר את המצב כאילו יש לנו שבר כלכלי כללי ורוב האוכלוסייה במצוקה ורוב העצמאים פושטים את הרגל והכל שחור וכו' וכו', תראה, יש למשל 20% אבטלה, אבל 95% מהמובטלים הללו מקבלים דמי אבטלה. מקבלים דמי אבטלה, לא זו אף זו. אמנם באיחור, אמנם בזה, אבל לא, לא, היו, לא, היו טענות מוצדקות לא, גם, לא, אבל לא. מקבלים. איפה שבאיחור זה שלא הוזרמו בזמן כספים דווקא לעצמאים. כן, אבל... אבל כל הסחירים שהם מובטלים... לא, לא, לא כל הסחירים, לא כל... הבת שלי שיצאה לחל"ת לא קיבלה בזמן... קיבלה אחרי חודשיים וחצי, חברות שלה, אני אפילו פניתי לביטוח לאומי לבדוק. יש טענות מוצדקות, יש איחורים, אבל טבעי שדברים כאלה קורים, לא צריך לקרות. אבל. באופן כללי, כל ציבור השכירים מקבל סכומים שהם כ-70% מהשכר שלו, וזה מובטח עכשיו עד סוף חודש יוני למניינם בשנה הבאה. כלומר, הממשלה בכל זאת עושה הרבה מאוד כדי להקל על האוכלוסייה, על כל שכבות האוכלוסייה, על כל סוגי האוכלוסייה, וגם בכל זאת לעסקים העצמאים הוזרמו עד היום 28 מיליארד שקל. 28 מיליארד שקל. לפני שאני אשאל אותך, אביחי חג'בי, אז אלי חג'בי כותב, אני רואה שהשתלטתם עלינו היום, נפלתי בפח כבר פעם אחת במחאה החברתית ב-2011 כשיצאתי להפגנות, ואז ראיתי לאן משתייכים פוליטית דפני ליף, שמולי ושפיר. לא אפול לחרטה הזאת שוב. אני לפני ההפגנה כתבתי שזאת תהיה הפגנת שמאל, היו כמה שניסו לרדת עליי ברשת החברתית טוויטר, ואז בסופו של דבר ראו שבאמת זאת הייתה מחאה, ראינו את האמירות כאן, ראינו את השלטים. רגע, שר נתניהו, בנימין נתניהו והבן יאיר בשלט מראים אותם כאילו מנותקים מהעם. מה קשור יאיר לעניין הזה? ברור לך שזו פוליטיקה. זה היה ברור כשאתה ראית, כשרואים את זה בטלוויזיה, מבינים שזו הייתה הפגנה פוליטית נטו. לא היה פה שום איזשהו סיסמה או אמירה לגבי הקורונה עצמה, לגבי הניהול, אלא רוב השלטים שהיו פה זה מושחתים נמאסתם. מה הקשר מושחתים נמאסתם לקורונה? תראה, זה השיטה, לעניין הקורונה. זאת שיטת הפעולה של השמאל. אם היו מכריזים על זה כהפגנת שמאל, לא היו באים הנה אפילו 10% מהאנשים שהגיעו. לכן הכריזו על זה כהפגנת קורונה, על המצוקה הכלכלית וכו' וכו'. וכמו שציינת, כשבאו לכיכר, ראו את השלטים הרגילים מהפגנות השמאל. שוב, השמאל, אם הוא לא נזקק להונאה, הוא לא יכול לפעול. כן, טוב, בואו רק לפני התגובות, אני חייב לומר לכם, אני מקבל עכשיו מתושבת פסגת זאב, ששמה אביטל, כן. שהיא כותבת לי ככה, בועז אלן, פעם שנייה, והיא שולחת לי גם תמונות, אתם יכולים לראות כאן את התמונות, עוד מעט נעביר את זה לאולפן שישדרו. היא כותבת לי כך, פעם שנייה שפוגע לי קליע ברכב, והתמונה היא מדהיגה בהחלט, אתם רואים, הקליע פגע במהלך השבת, במרכאות היא כותבת, בחגיגות סיום הבגרויות של כל הכפרים מסביב לפסגת זאב, ושוב הרכב הוכנה ברחוב, רחוב מרכזי מאוד בפסגת זאב מזרח. אני זוכר גם את הפעם הראשונה שלה, אני גם רואה כאן בהתכתבות, קליע ברכב, כי אתמול שלחו לי סרטונים, המון סרטונים, מכל מה שקרה והתרחש עם הנושא של הזיקוקים המטורפים האלה, ככה הם חוגגים. סביב סיום כן, משנת הלימודים. אבל גם קיבלתי כמה סרטונים שאתה שומע מקלעים, אתה שומע ירי רגיל, לא רק זיקוקים.
והנה הקליע שפוגע, זה מסתדר ומתחבר. יכול להיות גם מחתונה, אבל אנחנו רואים את הטרור הזה שרץ שם, ואת מי אני מאשים, יורם, בעניין הזה אני חייב לומר, בכל הנושא של הזיקוקין, בכל הנושא של הנשק, אותנו. את ממשלת ישראל, משטרת ישראל, ברור. צהל, שלא אוספים, הם מחזיקים מיליוני זיקוקים בכפרים ברחבי הארץ. נכון, תראה, הם בקושי נוקטים בפעולות כדי לאסוף נשק ממש. אז אתה מצפה ממי שלא נוקט מספיק פעולות כדי לאסוף נשק, שינקוט מספיק פעולות כדי לאסוף זיקוקים. זה לא הולך ביחד. מי שלא אוסף נשק, ודאי שלא יאסוף זיקוקים. תראה, יש לנו משטרה איומה ונוראה. אני תמיד חוזר לקביעה של אלוף אברהם אדן מלפני 27 שנים, שבכותרת שלה במשטרה שוררת תרבות ארגון של שקר. עכשיו, אני אומר לך כסנגור פלילי, שהיה כבר סנגור פלילי די ותיק בשנת תשנ"ג 93, שמצב המשטרה מלפני 27 שנים להיום התדרדר באופן קיצוני. היום המשטרה היא 10 מונים יותר גרועה מבחינת תרבות השקר ששוררת בה מאשר בשנת 93, תשנ"ג, וזה התוצאה. לא אוספים נשק שקיים בכמויות עצומות בקרב הציבור הערבי והעבריינים ערבים וארגוני פשע ערבים. ודאי אין על מה לדבר בכלל שתהיה איזושהי פעולה לאסוף זיקוק אחד. ושים לב, התמונות שהם שלחה אלינו זה פסגת זאב, זה ירושלים, אנחנו לא מדברים על איזשהו... אנחנו לא מדברים על איזושהי התיישבות שהיא לא חלק מירושלים או מאותו קו. ושתבין, כשמדובר בסופו של יום זה הכל עניין של מדיניות, וכשמדובר בעבירות של ריסוס גרפיטי או איזשהו תג מחיר לשיטת המשטרה, אז שבק מופעל ויחידת המשטרה הכי טובה מופעלת ומפעילים את כל הפעולות שצריך. אבל כשאנחנו מדברים על יריות על מכונית בפסגת זאב, חלק מירושלים, אין לנו שום פתרון. טוב, אני רק אקרא את התגובה של זוהר חג'בי. מה יהיה? היום הכל חג'בי. לא מאמין בהפגנה של אתמול, אני כעצמאי קיבלתי מענק פעימה שנייה בזמן, וחיי תודעה שביום ד' ייכנס כסף לחשבוני. לפני הפסקה אני רק אומר לכם עוד מעט, אחרי הפסקה נהיה עם הסרטונים שלכם, יש חומרים מאוד מעניינים וגם עם התגובות שלכם מהבית. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים כאן לחיכר רבין בתל אביב, מיד. חזרנו חברים יקרים כאן בחיכר רבין בתל אביב. אני כל פעם בא לי לצאת פתח תקווה, זה מזכיר את כיכר גורן משום מה. אני רגיל להפגנות ולמחאות שהיו שם. רגע לפני הסרטון הראשון אני רואה כאן, יש בעקבות מה שרץ ברשת החברתית, סיגלית קטן כותבת, שואלת אותי האם שמעתי על הישיבה הסודית שהייתה אצל אהוד ברק עם מארגני המחאה. אני מכיר את הסרטון חברים, אני לא יודע אם זה היה ארגון מחאה או לא ארגון מחאה. נפגשו חבר'ה, לא יודע מה הם עשו יחד, לא עשו יחד, גם אצלי נפגשים לפעמים, לא יודע. אני לא כזה מתרגש מפגישה אצל אהוד ברק או עם אהוד ברק. יש המון פגישות כאלה, אהוד ברק עומד מאחורי הרבה דברים בפוליטיקה הישראלית ועושה לא מעט פגישות. מן הסתם לא דיברו שם על הבורקסים בחנות שליד, אני מניח, אבל מה דיברו אני לא יודע. אבל איך אומרים בקשה שחבר'ה, דיברו דיבורים, דיברו דיבורים. טוב, בואו נעבור ברשותכם לסרטון הראשון שמגיע מבועז מראש העין, הנה. ערב טוב בועז, מדבר בועז מראש העין. לפי דעתי אנשי הימין מיואשים ואין הרבה מה לעשות לגבי המצב. הדבר היחיד שאני רואה לנכון לעשות זה להתפקד לליכוד ולהצביע אך ורק לחברי הכנסת שאכפת להם, וככה אולי נעשה איזה שינוי. תודה וערב טוב. טוב, ראינו את הסרטון של תושב ראש העין בועז עם השם כמו שלי. הוא מדבר על אנשי הליכוד, על כך ש... אנחנו לא תוכנית של הליכוד, כן? אבל הוא מדבר על הליכוד ואומר שצריך להצביע לחברי כנסת. אני מניח שהוא מתכוון לפריימריז, לבחירות המקדימות. המקדימות. אני, בסדר, אני מכיר, יורם, אני מכיר, אני יודע לומר ולתקן על הדרך. והוא אומר להצביע בעצם לאלה שהם לא דגים, כפי שהגדרנו אותם כאן. אגב, ההגדרת דגים של האולפן הפתוח
תפסה, ולפעמים תופסים אותי חברי כנסת שרים, גם בכנסת השבוע שהייתי, בשבוע שעבר, תופסתי מישהו, אומר לי באוזן, בועז, אני לא דאג, תרד ממני. לא בקלה, דאג אחר, בסדר. טוב, להתפקד לליכוד בכלל זה דבר חיובי, משום ש... למי שכל אחד לדעותיו, כן. משום שמפלגה נמדדת בראש ובראשונה על ידי מספר החברים בה. כי ככל שמספר החברים גדול יותר, גם מספר המצביעים גדל באותו היחס. ולא בכדי, הליכוד, שהיא גם המפלגה הגדולה ביותר בארץ, יש לה את מספר החברים הגדול ביותר בארץ. למשל, לכחול לבן אין בכלל חברים. אין להם בכלל ארגון מפלגה. אין להם מוסדות. לא בחירות מקדימות. אין להם כלום. אין להם כלום. המפלגה היחידה, אבל היא כבר לא קיימת כמפלגה, שהיו לה מוסדות והיו לה בחירות פנימיות, מקדימות וכולי, זה מפלגת העבודה, אבל היא הפכה להיות מפלגת העבודה. היא כבר לא קיימת, אין יותר מפלגת עבודה. כן, החשיבות בהתפקדות, במובחן מזה שאתה בוחר ומנצל... בכלל, לכל מפלגה. כל מפלגה, לא קשור, במובחן מזה שאתה מנצל את הזכות שלך לבחור, היא שכשאתה מתפקד למפלגה מסוימת, אתה יכול לבחור... או להיות חלק מאלו שבוחרים את הנציגים ששולחים לכנסת. ואתה גם יכול להתמודד בעצמך? בעצמך, אבל החשיבות הגדולה היא בכך שאתה יכול, או לפחות לבחור מישהו שיכול לממש את האג'נדה שלך. הרי אנחנו יודעים, גם בליכוד יש מה שנקרא מספר רבדים של חברי כנסת, ישנם כאלו שתומכים ב-X, ישנם כאלו שתומכים ב-Y. והחשיבות בהתפקדות לכל מפלגה, אם זה לליכוד, אם זה לבית היהודי, לכל מפלגה, היא החשיבות בזה שאתה יכול לשלוח את הנציגים שיכולים להשפיע. כן, אבל לא כל מפלגה, ובמובן הזה באמת הליכוד היום היא המפלגה המשמעותית היחידה בארץ שמקיימת בחירות בין חבריה לכל המוסדות שלה, לרבות ובמיוחד הרכב הרשימה לכנסת והנהגת המפלגה עצמה. אין היום אף מפלגה בארץ שעושה את זה באמצעות כל חבריה. ומדברים על נתניהו שהוא דיקטטור. תבין, נתניהו שהוא ראש המפלגה היום, אם אני לא טועה, היחידה למעט הבית היהודי, שגם הבית היהודי דאז, היום גם לא הבית היהודי, אין פריימריז, אז היא המפלגה היחידה שמקיימת פריימריז, ונתניהו הוא הדיקטטור. יאיר לפיד, עד מתי יכול להיות יושב ראש יש עתיד? רגע, עוד כמה זמן קבענו? יש עוד הרבה, עוד הרבה שנים. ומי הצעקן הכי גדול לגבי נתניהו הדיקטטור? אל קאודיו, הלא הוא אדון לפיד, שצייץ מישהו בתקשורת שהוא עומד לסיים בכנסת ה-22 את כהונתו כיושב ראש המפלגה. מיד תוך 20 רגע יצאה הודעה, מטעם יש עתיד, לא, הכהונה של לפיד הוא ערכה עד הכנסת ה-25. בלי לשאול אף אחד. שום דבר. טוב, אני רוצה לקרוא לכם ציוץ של הילד שקד. אבל הוא דמוקרט גדול. אני רוצה לקרוא לכם ציוץ של הילד שקד ממש מלפני כמה שניות. היא כותבת, הפצרתי בקואליציה לחוקק את החוק, היא מדברת על איכוני שבק. מיד ולא להפסיק עם האיכונים, הבטחתי את תמיכתנו, הפצרותיי נפלו על אוזניים ערלות. מדברים על כך שבלי האיכונים האלה היינו בסגר נוסף עכשיו. ואנחנו רואים את ההתערבויות האלה. בסופו של דבר, הכל בסופו של דבר מגיע יורם לבית המשפט. הכל מתרכז שם בסופו של דבר. זה נכון, כי כפי שאני אומר בכל תוכנית ללא יוצא מן הכלל, אנחנו לא חיים בדמוקרטיה, אנחנו חיים בדמוקרטיה לכאורה, אבל באופן מעשי אנחנו נתונים דור שלם תחת שלטון חד משמעי של הדיקטטורה של בגץ. ולכן כל ההכרעות הפוליטיות, מגדול עד קטן, גם עניינים קטנים ופעוטים כמו המס על טבק, לא שר האוצר מחליט, בגץ מחליט. קל וחומר בעניינים של איכון וכולי, בכלל הממסד המשפטי הופך לאט לאט יותר ויותר, אין מנוס מלומר את זה, אויב העם. כי איזה סיבה בעולם יש להתנגד לאיכוני השבק, שמתוך כ-18,000 חולים פעילים מהסיבוב הראשון, הם יתרו 5,000. וכשאתה מאתר 5,000, אתה מאתר שרשרת הדבקה שלמה. ואתה, יש לך כלים כיצד להתמודד עם האירוע, כיצד לעצור את העניין. התנגדות לאיכונים
בטיעון שקרי שזה פגיעה בדמוקרטיה, זה הבל, וזה נועד להכשיל את המאבק בקורונה. שום דבר אחר לא. שים לב, אם אתה מפשט את ההחלטה הזו של בגץ בכל הנושא של האיכונים, הרי מה בגץ בא ורוצה? הוא רוצה להחליט לאזרח מה יותר חשוב לו, הזכות הפרטיות של אותו אזרח, או הזכות שלו, כמו כל זכות, להיות הוגן, להיות בריא, סליחה, ולהיות כמי שיכול להתמודד עניין של הקורונה. ולכן, ומה הקשר בין זה לבין משפט? כשאתה מפשט את הדברים, אין קשר. האם אתה שם את עצמך בנעלי אותו אזרח, ואתה תחליט לאזרח, האם הזכות לפרטיות שלו חשובה יותר מהזכות שלו להיות בריא, או הזכות שלו לממש... כן, אבל אין פה בכל הכבוד... אין פה גם פגיעה של ממש בפרטיות, נכון, כי הפגיעה נכון. היא נקודתית נכון. לסוגיה ספציפית, לפרק זמן מאוד נכון. קצרצר, עם מי נפגשת, עם מי דיברת, לאן הלכת ולאן באת ומאיפה יצאת, לצורך מוגדר חד משמעית בחוק, איתור שרשרת הדבקות. טוב, בואו ברשותכם נעשה קפיצה לעוד סרטון. מי שמחייג אלינו כאן לוואטסאפ, זה לא יעזור, אני לא יענה, אתם מכירים את הנועל, זה מיותר. ורפי אסרף ממעלה אדומים חוזר לנושא הקורונה בכיכר, כל הסיפור הזה, שמירת מרחק ועוד ועוד, הנה הסרטון. בועז, ערב טוב, רציתי לדבר על ההפגנה של אתמול. תשמע, דבר כזה לא ראיתי. עברו מעל המותר מההפגנה, וכשהוא ממד 1800 באו פי 10. לא ראיתי דוח אחד, לא ראיתי אף אחד מהטלוויזיה או מהתקשורת שהיו שם. אומר להם, תיזהרו, תשמרו מרחק. אף אחד לא אמר שהם עלולים להדביק כלום. השתיקו את זה, נתנו להפגנה להתנהל, עזרו להם. אבל אם זה היה במגזר חרדי או איזה מקום, היו מאשימים את החרדים שהם מפיצים את הקורונה. כמה עצוב, כמה עצוב. השלטון בידיים שלנו, אבל הכוח... בידיים שלהם. אין יותר דבר יותר משפיל מזה. תודה. טוב, זה היה הסרטון של רפי אסרף ממעלה אדומים. כשאתה שומע מעלה אדומים, אתה נזכר בריבונות שפתאום אף אחד לא מדבר עליה. פתאום זה כאילו ירד מהפרק. אולי נדבר על זה בהמשך, אבל רפי אסרף ממעלה אדומים יורה מדבר על מה שדיברנו בפתיח התוכנית כאן, על מה שהיה כאן בכיכר. אני לא צוחק, גם עכשיו מפחיד להיות כאן, לא יודע... מה היה כאן אתמול, במה נגעו, במה לא נגעו, היו כאן אלפים של אנשים נכון. שכמו שרפי אומר, פעלו בניגוד להוראות. נכון, והייתה פה משטרה ובהיקף לא מבוטל ולא עשתה כלום בכוונת מכוון, ולעומת הפגנה שכרגע, כמו שאמר חג'בי, מתנהלת בירושלים, ושמה האכיפה היא שונה לחלוטין. למה? כי שמה לא מדובר בהפגנה שמאלנית נגד הממשלה, אלא בהפגנה של חרדים. ולא דין הפגנה של חרדים כדין הפגנה של שמאלנים. חד, חלק ופשוט. ואני אומר שזה לא פשוט להאשים את המשטרה. מהסיבה הפשוטה. בעניינים האלה המשטרה פועלת כתף פי של הפרקליטות. זה יותר הפרקליטות מה שהמשטרה. בעניין הזה דווקא אני רוצה להשלים את הזווית של בועז, ואנחנו אמרנו את זה גם בתוכניות שעברו. לי היה תיק שבו היה הפגנה של חרדים, שבו העמידו חלק מהחרדים לדין, ופרקליטות מחוז ירושלים, שחור על גבי לבן, עודתה בבית משפט שהם פעלו באופן מפלה בין החרדים, למשל הפגנות של חרדים לבין הפגנות של נכים, בין הפגנות של חרדים למגזרים אחרים, ובית המשפט ביטל את אותו כתב אישום. שתבין, פרקליטות המדינה מודה בפה מלא. פרקליטות מחוז ירושלים, ואנחנו לא רואים שום שינוי. כשאנחנו רואים את התמונות שהיום בהפגנה בירושלים, אנחנו רואים איזה כוח מפעילה המשטרה, וכשאנחנו ראינו אתמול את התמונות מההפגנה פה, אנחנו רואים כמה רפיסות, כמה לא אכלה. לא רק זה, קראנו על כמה וכמה מקרים בזמן האחרון של התנפלות פראית ואלימה של שוטרים על חרדים, כולל ילדים, בגלל עניין של מסכה. עכשיו, אני לא אומר שחלילה לא צריך לאכוף על חרדי שהולך בלי מסכה, לאכוף עליו באמצעות כנס, את חבישת המסכה, זה בסדר גמור, אבל מה זה שייך למכות ואלימות והשתוללות ופראות ומעצר?
לקחו ילד למעצר לאיזה לילה שלם וכולי. באופן ברור, ודרך אגב, זה ה-DNA של כנופיית שלטון החוק, אכיפת חוק בררנית. זה ממש ה-DNA שלה. לא ה-DNA היחיד, יש לה הרבה DNA'ים, אבל זה לדעתי ה-DNA הכי מאפיין של כנופיית שלטון החוק, אכיפת חוק בררנית. טוב, סיגלית כותבת שרפי אסרף עם הסרטון הקודם צודק, ועוד אחרים כותבים, דבי רוז, רפי צודק בכל מילה בעניין הזה, ויפעת קלף כותבת, עדיף לא לדבר על הריבונות ולעשות דברים בשקט. אבל פה זה לא העניין של בשקט או לא בשקט, לא, זה משהו שנראה מתחיל את הריבונות, לברוח בין הידיים. תראה, את הריבונות אי אפשר לעשות בשקט. את הריבונות אין מנוס אלא לעשות בכל חד, ברור וצלול, באמצעות מעשים בלתי משתמעים לשתי פנים. אבל אני מוכרח לומר דבר אחד. נתניהו כל הזמן, כאשר מדבר על החלת הריבונות, מדבר תוך הסכמה עם האמריקאים. עכשיו אפשר להתווכח אם מוצדק או לא מוצדק להתנות החלת ריבונות בהסכמה אמריקאית. אפשר להתווכח, יכולות להיות דעות שונות. אבל אי אפשר לתקוף את נתניהו למה אתה לא מכיל את הריבונות, כאשר ברור לגמרי שנכון לעכשיו, אני לא חושב שזה יהיה הרבה זמן, אבל נכון לעכשיו האמריקאים שמים רגל, ונתניהו התחייב ומדבר כל העת על החלת ריבונות בהסכמה עם האמריקאים. הריבונות היא, כמו שאני אמרתי בועז, ואני אומר את זה בכל התוכניות, הריבונות היא דבר חשוב. תוכנית המאה היא תוכנית מצוינת לשיטתי. אבל אני תמיד אומר, אנחנו התחלנו את התוכנית הזו באותה בחורה ששלחה לנו את התמונות של ירי לגבי תקליעים לגבי הרכב שלה. אנחנו צריכים להכיל את הריבונות שם באכיפה. קודם כל כאן, באכיפה. גם זה לפני כאן, הריבונות, אותו דבר. לפני הריבונות, לפני הריבונות ההצהרתית, לפני הריבונות ההצהרתית, הריבונות הזו, הריבונות שבו אם יש זיקוקים ואנשים לא יכולים להתפלל, את צריך להכיל שם את האכיפה. משם אנחנו נתחיל, הריבונות ההצהרתית תבוא יותר מהר. אין לערב מין בשאינו מינו בעניין הזה. כלומר, מחד אכן צריך לאכוף את החוק הישראלי על האויב הערבי ביתר תקיפות, 10 מונים ביתר תקיפות ממה שאנחנו עושים עכשיו. אין לזה שום קשר לעניין שבו זמנית וללא שום קשר צריך להכיל ריבונות על שטחי מולדת בשטח ג' ביהודה ושומרון. טוב, בואו נעבור רגע למשהו אחר שאני חייב לומר, כותבים על זה כבר שבוע, שבוע וחצי, שבועיים. אני לא כל כך התייחסתי, אבל אתה יכול לראות גם כאן, כותב אופר ארוש, איפה השר אוחנה בתמונה, חנה יפה, בועז, מה קרה לאוחנה, הוא נרדם בשמירה, המשטרה נמצאת תחתיו, אם אני זוכרת נכון. קודם כל, בלי קשר לזה שהוא נמצא בבידוד, אם אני לא טועה נכון, או מסיים אותו, אבל השר אוחנה באמת היה בסערה גדולה, נכנס למשרד לביטחון הפנים וקצת שקט. אני כן יודע שהוא עובד, ומאוד קשה מאחורי הקלעים. רגע, אני רוצה לומר דבר. כשנכנס השר אוחנה למשרד לביטחון פנים, הוא אמר שהוא ימנה במהירות מפכ"ל קבוע למשטרה, והוא לא עשה את זה עד היום. עכשיו אפשר לבוא בטענות כביכול אליו. אין שום סיבה לטענות. אתה יודע למה עד עכשיו הוא לא מינה מפכ"ל? משום שכל הקצינים הבכירים שהוא ריאיין כדי לבחון אפשרות למנות אותם כמפכ"ל, התברר שיש לו, לכל אחד ואחד מהם קופת שרצים מאחוריו, וברגע שהוא יעיז למנות אחד מהם, מיד כל הארץ תרעש עם אין ספור פרשות. זה הסיבה. המשטרה רקובה. ומה עם מישהו מבחוץ, יורם? בדיוק. מה עם מישהו מבחוץ? אני מניח שהוא מחפש עכשיו מישהו מבחוץ, אלוף במיל ראוי בצהל, ויש לו מעט כאלה. הוא המועמד היחיד שיש סיכוי שגם הוא לא יצליח בכהונה אחת. כן. בשום אופן לא. אבל שיתחיל שינוי במגמה של תרבות שקר, של אלימות מיותרת, של בריונות היכן שלא צריך, של אכיפת חוק בררנית, כל התופעות החולות האלה של המשטרה, רק מישהו מבחוץ, שיש לו כמובן את הכישורים המתאימים,
יוכל לפעול כדי להביא את המשטרה למסלול שהיא תהיה סבירה, מתקבלת על הדעת. תראה, ההתנהלות של השר אוחנה במשרד המשפטים הייתה מצוינת. אני סומך את שתי ידיי עליו. הוא צריך זמן, ובמשטרה צריך זמן כדי לעשות את כל הפעולות האלו ולעשות את השינויים האלו, ואני חושב שהשר אוחנה יעשה אותם כמו שצריך. אני חושב שבזמן הזה טוב להביא מישהו מבחוץ, מישהו שהוא לא חלק מהקדר המשטרתי שנמצא כיום במשטרה, כדי לנסות לרענן שורות, להביא איזושהי אנרגיה חדשה לארגון ואיזושהי אג'נדה חדשה שתשרת את האג'נדה של השר אוחנה. אגב, הריקבון של הפרקליטות והמשטרה מגיע לרמות כאלה שהם התחילו לחשוש, אולי בכל זאת עכשיו אוחנה, ומתאים לו לעשות את זה באופן עקרוני, רוצה למנות את גל הירש למפכ"ל. כן, זה אלה התגובות גם כאן. אבל מיד הודיעו שמגישים נגדו ושום בכפוף לשימוע. כן, אוריאל שיטרית כותב להחזיר מומותו של גל הירש. רינת כותבת גל הירש הוא עכשיו באמצע תפירה. כן, תופרים אותו. כן. כבר תקופה, כן, פשוט הוציאו את המחת שוב ואת החוטים שוב, זה חיכה בצד, הפסיקו את העבודה וחיכו. איך כותב נתן צדק כאן, אי אפשר גל הירש, הפרקליטות פתחה, הוא כותב כך, במקרה, במרכאות, את התיק שלו מחדש, וזה הסיפור הזה. עכשיו יש כאן שאלה של אילן אלקריף, שכותב כך, האם אתם בעד חילופי שטחים בין שייח מוניס לבין כל יהודה ושומרון? אני חייב לשאול אותך אילן יקר, האם אתה בעד לתת את הבית שלך תמורת החתול של השכן? מה אכפת לך? אתה בעצם בא ואומר, זה לא שלנו, למה אני צריך לתת משהו שהוא שלי? לא, למה אני לא צריך לתת לא חילופים ולא בטיח? ההחלה הזאת הייתה צריכה להיות כבר מלפני 3,300 שנה, ממזמן, אנחנו לא עושים שום דבר. טוב, היו תקופות ב-3,300 השנים האחרונות, במשך כאלף שנים, שהייתה ריבונות יהודית בכל המקומות הללו, אבל ברור שאין שום יסוד לתפיסה של חילופי שטחים. מולדת לא מחלקים באמצעות חילופי שטחים. העם היהודי הוא הבעלים היחיד על ארץ ישראל כולה ממערב לירדן. ואם מבחינה דמוגרפית זה היה אפשרי, אז היה צריך להכיל את הריבונות גם ממזרח לירדן. בכל אופן, זאת הייתה הכוונה המוצהרת של הקהילה הבינלאומית. שים לב שהוא גם אומר שייח מוניס, הרי תל אביב זו שייח מוניס. כן. לפני, לשיטת כן. חבר הכנסת לשעבר זחלקה. הוא טען תמיד שפה זה שייח מוניס, ולכן צריך להשיב אני אותו. אני אגיד לך יותר מזה. אחמד טיבי, הג'יהאדו פשיסט, אומר שהשם ארץ ישראל הוא שם קולוניאליסטי. עד כדי כך החוצפה שלו מגיעה, ואסור לשכוח לרגע. כחול לבן כולו היה מת לעשות איתו יודנרט. אני חייב להגיד שאילן אלקריף מתקן אותי, אומר לי, לא הבנת אותי אחי, הוא אומר את זה בציניות. כן, כי השמאלנים יושבים על שייח מוניס, אבל אני הבנתי אותו, אני מבין היטב. אני מבין היטב, ואני אומר, לא מחליפים בית בבית, בגלל זה אני אומר, כן. וגם אם כן, הם אחים שלנו פה. לא, אבל זה בכלל לא משהו שתחלות על הפרק שאלות של זה. מראש אני אומר, בלי קשר לציניות, אני אומר בכלל, כל הנושא של החלפת שטחים, כל הרעיונות האלה, גם הרעיון הזוי הזה של ליברמן, אז עם אום אל-פחם, ואתה זוכרים את התוכנית שלו, זו תוכנית שהוא נסוג ממנו. היה לו רעיון יותר הזוי, לבנות 30,000 דירות מטר מכביש 6. כן, שאלו על זה במקרה. נכון. במקרה זה נעצר. כן, כן. לתת להם לבנות. ליברמן הגדול. כן, הימיני, הוא ימין. כן. ימין חזק. כן, נכון. ימין חזק נגד נתניהו. זו הגדרה. הוא הקבלן, ממש הקבלן, של טול קרם וקלקיליה. טוב, אני רוצה משהו מאוד חשוב, לפני שנעבור לסרטונים הבאים. יגאל כותב, אתם, כך הוא כותב, אתם חייבים לדבר על החשיפה של כנרת בראשי. כן, טוב. ובהחלט, פצצה, עוד פצצה מכל הסדרה הזאת שאנחנו מוצאים. אני בתוכנית הזאת, בלי שום הגזמה, אמרתי עשרות פעמים, הסיבה שהקלטות, שלושת הקלטות, לא מתפרסמות, היא אחת ואין בלתה. אם הם מתפרסמו, דקה לאחר מכן, אבל דקה, לא יותר, לא שתי דקות, דקה לאחר מכן, מנדלבליט לא יוכל להמשיך להיות יועץ משפטי. ומדוע? משום שהקלטות הללו מתעדות שיח עבריינים.
ממש שיח עבריינים. והנה באה כנרת בראשי, ואף אחד לא הכחיש את דבריה, ואומרת שבקלטות הללו מוקלט ומתועד אשכנזי אומר למנדלבליט, אולי כדאי שאני, לפני שאני מסתלק מפה, נשמיד את כל הראיות. עכשיו, יומר האומר, טוב, זה אומר אשכנזי, מה אתה רוצה ממנדלבליט? לא. ברגע שהרמטכ"ל אומר לפצ"ר שהוא שוקל להשמיד את כל הראיות הקיימות נגדו שמחשידות אותו בפלילים, ומנדלבליט שותק, מנדלבליט לא אומר לו, שמע, אם עוד פעם אחת אני שומע רמז בכיוון הזה, אז אתה מיד מועמד לדין פלילי, אבל מיד, ללא שום מיסוס. ברגע שמנדלבליט עובר הלאה, כאילו שהדברים לא נאמרו, הוא הופך להיות שותף מלא לדברים הללו. שותף מלא לדברים הללו. זה שיח עבריינים ברמה שאפילו אני, שכל הזמן מדבר על זה, שהקלטות מתעדות שיח עברייני, לא העליתי בדעתי, לא העסתי לחשוב שזה שיח עבריינים ברמה כזאת. ולכן הקלטות הללו מוסתרות מהציבור, ימשיכו להיות מוסתרות מהציבור בגיבוי של כל הממסד המשפטי. אני חייב לומר משהו בנושא הזה. אני אישית לא מכיר את האמירה הזאת. אני מניח שזו קלטת נוספת בתוך כל הסריה של החומרים שיש, כי אני מכיר המון חומרים, וגם אתה מכיר, יורם, נכון. לא מעט מהחומרים הללו. ופה אמרו שזה הוקלט בניגוד לחוק, או הזנת סתר, או כל הדברים האלה. זה לא קשור לצו איסור פרסום, ממציאים איזה משהו חדש. אבל צריך לומר, גם בחומרים שאנחנו מכירים יש שם שיח עברייני. נכון. יש שם שיח, כן. שמדבר על האם אנחנו מוקלטים, בוא נסגור את ההקלטה, שמתי זה... שם מישהי שתשמור עלינו, אומר מנדלבליט לאשכנזי, ואשכנזי מוודא שהם לא מוקלטים, בוא מבקש לסגור את ההקלטה הזאת, אבל הוא לא יודע שיש הקלטת נפח שהצבא בכל מקרה מקליט את השיחות העברייניות האלה. הם מדברים שם על סירחון של על השמיים, והוא מדליף לו בהקלטות הללו מהחקירה פעם אחר פעם אחר פעם. ואדם כזה, לא רק שלא יכול היה מנדלבליט להיות יועץ משפטי לממשלה או מזכיר ממשלה, הוא היה פשוט צריך לשבת בכלא, נקודה. וכל הדברים שאמרת שנקלטים בהקלטות שאנחנו כן ערים להם ומכירים אותם, הם כעין וכאפס, ממש, כולם ביחד, הם כעין וכאפס לעומת הגילוי האחרון של כנרת בראשי. זה אבל ממש באמת שיח עבריינים ברמה הכי נמוכה שיכול להיות. זה שיח שמדבר בגלוי על השמדת ראיות, שזה הדבר חמורה. הכי מאפיין שיח עבריינים. ושים לב, אני רוצה להשלים את העניין של ה-DNA, איך יורם אומר, ה-DNA של האכיפה הבררנית. אני רק רוצה להזכיר לכם שלפני קצת יותר מחודש חקרו שתי עובדות במעון ראש הממשלה, ויורם פה שנים יותר ממני בהליכים משפטיים, שתי עובדות במעון ראש הממשלה שמסרו תצעיר בהליך אזרחי. יורם, תגיד לי, מתי אתה זוכר שמסירת תצעיר בהליך אזרחי הגיע להליך פלילי? סליחה, לא רק הליך פלילי, גם גייסו עד מדינה בנושא, נכון? גייסו עד מדינה בעניין הזה, גייסו עד מדינה. שים לב את המדיניות ואת האכיפה הבררנית שיש כשמדובר בנתניהו, וכשמדובר במשהו שקשור לנתניהו. זה אחד. לא, לא, כשמדובר בנתניהו זה כבר לא אכיפת חוק בררנית, אלא זה הפיכה שלטונית. זה הפיכה שלטונית, נקודה. כי כל כתב האישום, כל החקירות האלה של שתי עובדות. וכו', אלה דברים שלא נעשו מעולם. וכתב האישום נגד נתניהו לא רק מעולם לא הוגש כמותו בארץ, אלא בשום מדינה זה דמוקרטית. זה גם אמר פרקליט המדינה לשעבר שי ניצן, בפיו. כן, בפיו נכון, הודעה אמר כן. שזה כתב אישום תקדימי. כן, כן. במילים אחרות, ראש הממשלה נתניהו הוא שפן משפטי, שפן ניסיונות משפטי. לא, לא, זה הרבה יותר חמור מזה. כתב אישום תקדימי, פירושו עונשין ללא שמזהירין תחילה, שזה יסוד היסודות של עיקרון החוקיות.
יסוד היסודות של עיקרון החוקיות, ועל הבסיס הזה של פגיעה בעיקרון החוקיות, ורק על הבסיס הזה זוקה צחי הנגבי מתיק המינויים הפוליטיים שלו. טוב, אנחנו נצא להפסקה קצרה, אחריה נראה עוד סרטון שלכם מהבית, וגם נעלה את השאלה ששואלים כאן לנושא של התיישנות עם הקלטות, או מה תנסה סדר גם בנושאים האלה מיד אחרי ההפסקה. כאן אנחנו נמצאים בחיכר רבין בתל אביב, עם עורך דין יורם שפטל, עם עורך דין אביחי חצבי, ואני שלא למדתי משפטים, כל אחד זה עם ה... ובמזג אוויר מצוין. כן, אבל אתה יודע, היום אין אחד בישראל שלא לומד משפטים. רואים את הקלטות של מנדלבליט, רואים את הקלומדים, כל פעם דברים חדשים. עכשיו, אני רוצה, מעלים כאן שאלה שחוזרת על עצמה, הנושא של התיישנות בנושא הקלטות והחקירה הזאת. טוב. אז בוא נעשה סדר, כי זה לא מתיישן מחר בבוקר. טוב, לא, לא. הועיל והחקירות הסתיימו בשנת 2014, והועיל ומדובר... והועיל ומדובר פה בעבירות שבהחלט ניתן להגדיר אותן כעבירות פשע. עבירות פשע, כולם נכנסות לתוך תקופת ההתיישנות לאחר 10 שנים, מפעולת החקירה האחרונה. רק יורם, תסביר להם שעבירות פשע זה העבירות שבצידן מעל 3 שנים. זאת אומרת, תביא את החומרה של העבירות האלו. שהעונש בצידן מעל 3 שנים. עבירת פשע מוגדרת בחוק כעבירה שהעונש עליה הוא 3 שנים, סליחה, מעל 3 שנים ויום וצפונה, והעבירות האחרות הן עבירות חטא ועוון. זה עבירות שהעונש שלהם הוא עד 3 שנות מאסר. עכשיו, כל עבירות האבון והחטא, החטא אפילו שנה, אבל עבירת אבון מתיישנת לאחר 5 שנים מפעולת החקירה האחרונה, ועבירת פשע 10 שנים. כך שאין פה שום חשש להתיישנות, לא רק לגבי אשכנזי, גם באותה מידה לגבי מנדלבליט. גם החקירות נגד מנדלבליט היו ב-2014. זה גם אותה פרשייה, אם זה אותה פרשייה, אז משמע שהפעולת החקירה האחרונה שבוצעה ממנה סופרים 10 שנים. זאת אומרת, אנחנו אפילו לא קרובים להתיישנות בנושא. לגמרי. ואין קשר גם לפעילות בתיק, למשל, אני יודע, בהוצאה לפועל, או במקומות כאלה. לא, זה מה שאני אומר. לא, אבל בלי קשר לחקירה, אני אומר. לא, לא, תיק שהיה בו, אם מנדלבליט, תגיד, מגיש בקשה בתיק, ומפעיל אותו. פעולת חקירה. הפסיקה קבעה חד משמעית שההתיישנות מתחילה לרוץ, או ליתר דיוק, התיישנות נעצרת כאשר מתבצעת פעולת חקירה. כלומר, מאחר ומדובר בתיק שהיו בו חקירות, הרי שההתיישנות מתחילה לרוץ מיום פעולת החקירה האחרונה, שזה היה בשנת תשע"ד 2014 למניין האקום, ולכן אנחנו 4 שנים לפני ההתיישנות. ואנחנו 4 שניות לפני הסרטון של אדוארד יונאיב מאשדוד, שמתייחס לנושא של סמוטריץ', ניגוד העניינים, ההצעה שלו, כל הסיפור שהיה עם הליכוד. הנה. שלום בועז, שמי אדוארד יונאיב, בן 38 מאשדוד. רציתי לדבר איתכם על הנושא של ניגודי העניינים של השופטים. לאחרונה אנחנו עדים למשהו שמתרחש בממשלה על עם הצעת חוק של סמוטריץ' שהגיש אותה לכנסת על הקמת ועדה לבדיקה של ניגודי עניינים של השופטים. איך ייתכן שבמהלך המשבר כה חמור, משבר כלכלי ובריאותי, חברי הכנסת בוחרים להתעסק בדברים האלה? ודבר נוסף, יועץ המשפטי לממשלה לאחרונה שלחתי אותה לראש הממשלה על כך שראש הממשלה לא יכול לעסוק בעניינים משפטיים מאחר והוא נמצא בניגודי עניינים, והוא כביכול אוסר עליו לעסוק בעניין הזה. איך ייתכן שאותו יועץ המשפטי לממשלה, אדון מנדלבליט, לא שלח את אותו מכתב לאותם השופטים שנמצאים בניגודי עניינים באופן קבוע ובאופן שוטף? אני חשוב לי לשמוע את דעתכם, כי הנושא הזה מאוד מאוד חשוב.
תודה. טוב, שמענו את אדוארד יונאי, ואני ככה אסכם בקצרה את הדברים שהוא אומר. יכול להיות שמה שמעסיק את החקים באמצע המשבר הכלכלי הנוכחי, הנושא של ההצעה של סמוטריץ', איך יכול להיות שהיועמ"ש שלח נתניהו מכתב שזה ניגוד עניינים, שהתעסק בעניינים משפטיים שלו וכו' וכו' וכו', ערבוביה ביחד של הדברים, אבל הכל שוב קשור אחד בשני. טוב, תראה, יש חשיבות אדירה לוועדה פרלמנטרית שתחקור את ניגודי העניינים, את ההתנהלות השערורייתית של אחדים משופטי בית המשפט העליון בסוגיית ניגוד העניינים. ואני רוצה להביא כדוגמה באמת לשערורייה של התנהלותו של השופט פוגלמן. השופט פוגלמן כלל את פלוני ברשימת ניגודי העניינים שלו שאסור לו לדון בעניינו. והנה עניינו של אותו פלוני הגיע לשולחנו של אדון פוגלמן. מה אדון פוגלמן עושה? הוא מוחק אותו מרשימת ניגוד העניינים, הוא דן בעניינו, הוא פוסק בעניינו, ולאחר מכן מצרף אותו בחזרה לניגוד העניינים. אני רוצה לומר שאני, כששמעתי זה לראשונה, חשבתי שזה בדיחה, שלא יכול להיות שזה קרה. באמת, לא יכול להיות שזה קרה, אבל זה קרה. עכשיו, דווקא בגלל שאנחנו נתונים דור שלם לשלטון של הדיקטטורה של בגץ, הייתה חשיבות עליונה שהכנסת תראה שהיא הבעל הבית במדינה הזאת ולא בית המשפט העליון, באמצעות העמדתם של השופטים לחקירה של ועדת כנסת שתחקור את ההתנהלות של השופטים בסוגיית ניגוד העניינים. אבל מצד שני, בכל הכבוד, סמוטריץ' עשה את זה כדי להביך את הקואליציה, כדי ליצור קרע בעל ניתן לאיחוי בין כחול לבן לבין הליכוד, והיינו יכולים כתוצאה מזה גם להיגרר לבחירות. וכרגע ללכת לבחירות לא שווה, גם אם צריך לצורך העניין לוותר על ועדת החקירה הזאת, שבזמנים טובים יותר ומתאימים יותר בהחלט צריך ללכת על המהלך הזה. אני רוצה לקחת דווקא לנקודה אחרת בסרטון של אדוארד. אדוארד בא ואומר, מדוע היועץ המשפטי לממשלה לא מתעסק בניגוד עניינים של שופטי בית משפט עליון? אבל מי שיכול צריך ועל פי הסמכות יכול להתעסק בניגוד העניינים של בית משפט עליון מלבד הכנסת, זה נציב קבילות השופטים. אלא מה? עובדים עלינו. נציב קבילות השופטים זה אורי שואם. הוא זה שלשכתו יושבת ליד לשכתם באותו מקום, והוא מצוי בניגוד עניינים. הוא צריך להחליט בעניינם, והוא מצוי בניגוד עניינים. שתבינו, בית משפט העליון אין שום ביקורת עליו. אם כנסת ישראל לא תפתח שיניים ולא תפתח איזשהו מנגנון שיעביר ביקורת על בית משפט העליון, ובית משפט העליון לא יהיה מבוקר, נציב קבילות השופטים, שהוא זה שיושב בלשכתו צמוד לחבריו, שהוא היה איתם שנים בבית משפט העליון, לא יכול לפקח על הניגוד עניינים שלהם. אגב, מבחינת הסמכויות של נציב קבילות הציבור לעניין השופטים, זה דווקא אחד העניינים שיש לו סמכות, נכון. כי זה לא נוגע לפסיקה. אבל הוא מצוי לא בניגוד עניינים עצמו. תשמע, זה לא עניין של ניגוד עניינים. אם כי יש, אפשר לומר שיש פה ניגוד עניינים, אבל הלב העניין הוא פה לא ניגוד העניינים, אלא יד רוחצת יד. אני לא רואה בשום פנים ואופן את נציב קבילות השופטים. ברור. אני לא רואה בשום פנים ואופן כותב דוח חריף ביותר, לא חריף, חריף ביותר נגד השופטים, שלפני דיון של מישהו שהם כתבו אותו בעצמם ברשימת ניגוד העניינים, מגיע העניין לשולחנם והם מוחקים אותו מהרשימה. זה בלתי נסבל, בלתי מתקבל על הדעת. העובדה שנציב קבילות השופטים היום הוא שופט בית משפט העליון, והעובדה שתמיד היה שופט בית משפט העליון זה גרוע. אני מקווה שלא, אני מקווה שלא, מכיוון שזה מצוי בניגוד עניינים אינרנטי. הוא חבר אישי קרוב של אחד מהם, הוא עבד איתם מספר שנים, לשכתו הייתה צמודה ללשכה שלהם, ולכן הוא בניגוד עניינים, וצריך לשנות את השיטה. נדמה לי שגם בחוק שמקים את נציבות הקבילות הזאת כתוב
שנציב קבילות הציבור יהיה שופט של בית המשפט העליון בדימוס. בואו נספיק עוד, אנחנו עכשיו גם עוד סרטון לפני זה, קצת תגובות. איריס לוי כותבת, דווקא השופטים הבכירים ביותר מתגלים כמושחתים ביותר. טוב, לא כולם. לא, זה לא. אושרת אושרי, מי ישפוט את השופטים מעל החוק? זהב אחר הוא כותבת, צודק מאוד מר שפטל. אל תדע, גם לך ראיתי שאתה כתוב שאתה צודק. אלי כותב, חברי הכנסת מפחדים משופטי העליון, ממשלת דגים כבר אמרנו, כך הוא כותב. עומר אילאלי כותב, להדיח שופטים שפעלו בניגוד עניינים, זה לא יקרה. דבי רוז כותב, את התוכנית היחידה שמשאירה אותי בבית. חנה יפה כותבת, בחירות יהיו בכל מצב. נעזוב, לא ניתן לך את המטלה שביקשו שתגיד עכשיו זיגזג זוג, נעזוב את זה עכשיו. עומר כותב, עדיף ללכת לבחירות. ורבים ממצביעי הליכוד, כך כותבת אופרה בן שטרית, נפלו למלכודת של סמוטריץ'. בחירות כעת זו קטסטרופה לגוש הימין, כותבת שלי נכון. מושנברג, והמון המון תגובות. הנה אופיר יצחקי, עורך דין חג'בי צודק לגמרי. אז אני לא יודע באיזה נושאים, תכתבו על איזה נושאים, כי הדברים כאן רצים. ומזל, חגי כותבת, בועז מנדלבליט היה עצמו בניגוד עניינים. יש כאן עוד ועוד תגובות, אבל בואו נעבור לנועם מנצור, תושב חדרה, עם הסרטון שלו שקשור לשיטוח העקומה בנושא הקורונה. הנה. ערב טוב בועז, רציתי לדבר על שיטוח העקומה מכיוון כלכלי אחר. זה לא הוגן שבתקופת הקורונה כל הנושאים בנטל ייפגעו מהקורונה, וכל השירות הציבורי יישאר בלי שום פגיעה. אז כדי לשטח את העקומה, גם הם צריכים, חייבים לשאת בנטל, לקצץ בפנסיות, לקצץ בהטבות, ואולי במיוחד לאלה עם המשכורות הגרנדיוזיות, כדי לממן בזה את הגמד הקטן. ראינו את הסרטון של נועם מנצור מחדרה, הוא מדבר בגדול על כך שהוא, הקיזוז צריך להיות מהפנסיות, מהמקומות האלה, דיברנו על זה כבר. בגדול מדברים על זה כל הזמן, הכסף, השמן, השמנת, נמצאת שם. אין שום סיכוי בעולם שיהיה קיצוץ משמעותי אצל כל מקבלי הפנסיה התקציבית, שזה כמות עצומה של אנשים וסכומי כסף שביחד מצטברים למיליארדים בשנה. מיליארדים ומיליארדים רבים. אולי יותר מ-10 מיליארד. אין שום סיכוי שיגעו בזה, משום שאלה האנשים החזקים במדינה, והם לא יאפשרו לגעת בסכומים הללו, שהם הפקרות אחת גדולה שנמשכת עשרות בשנים. ומה בנושא הייעול של השירות הציבורי? זה המחלה הגדולה של מדינת ישראל, זו ההסתדרות. נכון. ההסתדרות לא נותנת לייעל את השירות הציבורי, נכון, ולכן מאוד. צריך לעשות ייעול בשירות הציבורי, לא קשור לפנסיות תקציביות, גם זה, אבל הייעול בשירות הציבורי חייב להיות, ומי ששם את הרגל פה זו ההסתדרות, ובהסתדרות צריך לטפל. זה נכון לגמרי, במיוחד בשירות הציבורי, שכל העובדים שלו מאוגדים, ההסתדרות עושה בו כבתוך שלה ומטרפדת כל ניסיון לרפורמה. למשל, פתאום מתברר שבמשרד התיירות יש עודף עובדים, למשל, ובמשרד המסחר והתעשייה, משרד הכלכלה, קוראים לזה היום, יש מחסור בעובדים. אז מה יעשו? יביאו עובדים חדשים. במקום לקחת את העובדים המיותרים ממשרד פלוני ולהעביר אותם למשרד אלמוני, לא נעשה, יגייסו עובדים חדשים במשרד אלמוני, והעובדים המיותרים יישארו במשרד פלמוני. בלתי מתקבל על הדעת, וזה באמת ההסתדרות. טוב, ממש שתי דקות לסיום כאן התוכנית, דקה וחצי אפילו. אני רוצה לספר לכם משהו ככה קצר, מעניין. בסוף שבוע המשטרה ככה ממהרת, בוא נתחיל אפילו לפני. בחלחול מגיע רכב עם שני חבר'ה חרדים שהלכו לאיזה מקום שם. רגמו אותם באבנים, הערבים בצורה מטורפת, מחבלים, רגמו אותם באבנים. הם מהלחץ נמלטו עם הרכב, התהפכו, נפצעו, פונו לשערי צדק. שמחתנו מצב קל. אף אחד לא יודע כלום, לא שומע כלום. אחר כך המשטרה מוציאה אחרי שעתיים שלוש הודעה על כך שיש נזק לכלי רכב ערבים בכפר כי נגבו את הצמיגים. אני לא ארחיב, פנינו למשטרה, עשינו קצת שמח, ואז משטרת ישראל החליטה לבוא ולפרסם גם את האירוע הזה. אני מקווה
שזה תחילתו, שזה תחילתו, זה אולי סנונית ראשונה, אבל לא מאמין שזה יקרה. בלי נדנות שלך זה לא היה קורה, לכן זה לא סנונית ראשונה, אלא תגובה לזה שאתה לא הרפאת מהנושא הזה. טוב, אז רגע לפני שאנחנו נסיים, אנחנו נצא להפסקה אחרונה, ומיד מיד נשוב. יקרים, זהו, אנחנו מסיימים כאן את השידור מכיכר רבין בתל אביב. יורם שבתל, תודה רבה. תודה גם לך ותודה לצופים המתרבים והרבים, כמו דגים. וזה שידור ראשון ולא אחרון מסוגו. כנראה. תודה רבה לכולם, המשך צפייה מנה ולילה טוב, לילה טוב.